שהוא בן אדם, את אמרת, אני לא שבעת רצון מזה שאני לא בזוגיות, נכון? שאני משפחה. אני מכיר את הסיפורים, איך שאת רוצה. עכשיו, אני לא שבעת רצון מזה. ואז שחקרנו למה, בסוף התברר שאת בכלל לא יודעת למה את רוצה את זה. זאת אומרת שאת לא שבעת רצון סתם. אני... הלכנו, תבין את הלוגיקה. את אומרת שאת לא שבעת רצון ממשהו. מה שאני אומר, אבל למה את לא שבעת רצון מזה? כי אני רוצה כל מיני רצונות, אבל אני לא יודעת למה אני רוצה אותם בכלל. אז זה סתם שיגעון. אני רוצה להיות אימא. רגע. אני רוצה להיות אימא. היא אוהבת ילדים. זה סיבה מספיק טובה לסבול? זה סיבה מספיק טובה שיהיה לך חוסר שביעות רצון? מה הסיבה? אני מחפש את הסיבה בעצם. אני טוען טיעון בסיסי. תקשיבי, תקשיבי. איך אפשר להסביר סיבה שהיא רוצה להיות אימא בגלל שהיא רוצה להיות אימא? אל תקשקשי, עזבי. תלכי את הנושא של בריאות, שכאילו את כן יכולה להסביר לי. תקשיבי, זה נכון בכל הנושאים. בן אדם חולה סרטן, רע לו? כן, אם הוא יושב במיטה וישאל את עצמו למה אני רוצה להיות בריא, וישאל את זה עד הסוף, בסוף הוא יהיה שמח מזה שהוא חולה סרטן. אני מתחייב לך, נוסחה, מתחייב לך. שהוא יהיה שמח מזה שהוא חולה סרטן. איך? יש לי חברת חולה סרטן, היא לא שמחה מזה. אני אמרתי שהיא שמחה מזה. אתה אמרת עכשיו. אמרתי שאם היא תשאל את עצמה למה אני באמת רוצה להיות בריאה, למה אני כל כך רוצה לחיות? למה? מה הקטע הזה? לא רוצה לסבול? למה באמת? למה? למה? אנחנו רוצים להיות בריאים. למה? למה? אל תעשי לי, למה? זה הסיבה, כולם סובלים כי הם רוצים להיות בריאים. אל תקחי את זה כל כך פשוט מאליו שרוצים להיות בריאים. אחד השיגונות הכי גדולים בעולם זה שרוצים להיות בריאים. כי הרי בסוף אתה יודע בכל מקרה שאתה הולך למות, אז למה אתה רוצה להיות בריא? אבל בגיל, אתה יודע, 30... מה זה איכות חיים? מה זה איכות חיים? בסוף את מתה בכל מקרה. רגע, אנחנו הולכים לאוטרפיה, זה סבבה? איכות חיים זה הדבר הכי חשוב. רגע, סליחה, לקבל הקרנות זה כיף. אני מתחייב לך. לעשות דיאליזות זה כיף. שאני בריאה או שאני יכולה. לעשות ניתוחים זה כן. את לא מבינה שאם תהיה חולה, את לא מבינה שאם תהיה חולה, תמותי קודם. זה הסבל שאני עוברת שאני חולה. אבל הסבל שהיא עוברת הקרנות, וסתם דוגמה, אבי, או שובר דיאליזות, שלוש פעמים בשבוע, זה תרסתם את הסבל. למה זה רע? בוא נראה אותך של ארבע שעות בבית. אל תהיה לצנית, תקשיבי, תקשיבי. זה לא חולה. תקשיבי. למה זה רע? למה זה רע? כי אם היית יושב... לא, השאלה לא למה זה רע, זה רק כי היא לא רוצה את זה. זה רע כי זה כואב פיזית, לבן אדם 74 שפעמים לו את הלב, 5 שעות להוציא לו את הדם, זה רע מאוד, אליאל. זה רע כי הוא לא רוצה את זה, אבל... כי זה פיזית כואב, זה בטיש. הוא לא רוצה את זה, אם הוא היה רוצה את זה, היה לו טוב. מי רוצה דבר כזה? בסדר, מה זה? מי רוצה דבר כזה? לא מבינה, לא... אז אני מסביר לך. לא, אל תעשי לי, אני מסביר לך, אני מסביר לך משהו עקרוני. תקשיבי. את רוצה... אני אמרתי שאת יכולה לתפוס. לא, נראה לי שאני אצלו את כל משהו. בסדר, תקשיבי, להיות מאושר זה קשה. אני אבל מסביר לך את הדרך, המוחלטת שעובדת ב-100%. אם תקחי לדוגמה, בואי ניתן לך המחשה, לצורך המחשה, בסדר? בואי לא ניקח דבר קיצוני. בואי ניקח רצון, דבר שאת קטן, נגיד שאת לא מרוצה ממנו, סתם משהו, נגיד צבע נעליים, בסדר? אם את תשאלי את עצמך, נגיד שאת לא מרוצה מאיזה צבע נעליים, נגיד שהיית בחנות ונשאר לך רק צבע אחר, ואת לא כל כך מרוצה ממנו וקנית אותו, אז את לא חובה סבירות רצון, אבל אם את שואלת את עצמך, אבל למה אני בכלל רוצה זה? כי אני רוצה שיהיה לי נוח. אז מה זה משנה לי איזה נעליים אני לובשת, נכון? כאילו, אם את מתחילה להתבונן פנימה על מה שאת רוצה, את רואה שזה לא באמת משנה. עכשיו, ככל שאתה יותר מתבונן פנימה, ככה אתה פחות חווה את המשנה, את השניים. אתה לא מנותק רגשית, אתה מחובר למקום של הכלה. אתה לא מנותק רגשית. את מנותקת רגשית. כשאת אומרת, אני רוצה דווקא להיות בריאה, את מנותקת רגשית. מה כל כך רבה להיות חולה? למה את מנותקת רגשית? אפשר גם לאהוב להיות חולה. אל תהיה מנותקת רגשית. תצביע לבן אדם שאוהב להיות חולה. זה לא, זה לא העניין. זה לא העניין. אני מסביר לך משהו עקרוני. אנשים, מה את מלחששת? לא, אני אומרת, בלי איכות חיים. אני לא... איכות חיים, תביני. איכות חיים, פירושו מה יש לך פה, נכון? לא. זה פיזי. זה לא נכון. זה לא פיזי. את לא יודעת את זה? מה שיש לך פה זה פיזי? איכות חיים זה תחושה. מה שאת מרגישה. אם את מרגישה שיש לך איכות חיים, אבל זה מבוסס.
דברים. כן, אבל, אבל זה תלוי בסביעות רצון שלך ממש שיש לך. זה לא תלוי בשום דבר אחר. האם זה נכון או לא? זה נכון. אם זה נכון, תסבירי לה, כי תכף תגיד לי לא, אבל אם אני חולה, זה לא נכון. את תשכנעי... לא סבט רצון. לא, אבל שהיא תבין שזה תלוי בסביעות רצון. שהם הכי עשירים ויש להם... אני לא מדברת על עשיר, אני מדברת על בריאות. אני לא מדברת על כסף לבריאות. כל הדברים החיצוניים, על הבריאות. מה, הבדל בין כסף לבריאות? אני אסביר לך משהו. אחד הסיבות שבן אדם כל כך רע לו כשהוא חולה, זה בגלל שהוא לא רוצה למות. בגלל הפחד. אולי אני עכשיו אני אהיה חולה וזה שתק אותי לגמרי, ואז יטפלו בי ואז כל הבושים. מה היה? ואם הוא עובר טיפולים קשים יום-יומיים? קודם כל הוא בוחר לעבור אותם. הוא יכול להגיד, אני לא רוצה לעבור אותם ולמות, נכון? מה, אז הוא בוחר אותם. אני אמרתי לו לעבור אותם. כי היצר ההישרדות, הלחיות... ומה אמרתי עכשיו? שלמה הוא סובל? הוא רוצה לחיות. זה בדיוק מה שאמרת, אל תגידי לי לא. הוא סובל כי הוא... האובססיה של האדם לרצון שלו, אוקיי? אתה, בן אדם שהיה רוצה להתאבד, והיה חולה סרטן, זה היה מכניס אותו לדיכאון ולשמחה. משל זרדוגי, תענה לי תשובה. בן אדם ששונא את החיים, בן אדם שכל חייו מנסה להתאבד ולא מצליח, הוא פתאום גילו לו שהוא חולה סרטן. והוא באמת רוצה להתאבד, לא שהוא מפחד להתאבד, והוא אומר אני רוצה והוא לא באמת רוצה. הוא באמת רוצה למות. האם הוא ישמח מזה שהוא חולה סרטן או יהיה בדיקה? לא, הוא יפחד מהסבל, שימות. כן, אבל הוא יהיה שמח מזה שהוא חולה סרטן או יהיה עצוב מזה שהוא חולה סרטן. לפי מה שאתה אומר, שמח. למה? לפי מה שאתה אומר, שמח. נכון, זאת אומרת שלמה הוא כל כך רע לו מזה שהוא חולה סרטן, שהוא מאוד לא רוצה למות. מוניקה רוצה למות, זה טיפ. לא מכיר את הסרט. אני אומר על העיקרון, הרצונות של האדם, הטבע האנושי הוא שכל יצור רוצה לשרוד, רוצה להתפתח, האש רוצה לגדול, המים רוצים לשטוף את העולם, בסדר? כל דבר רוצה כאילו להתפשט, גם הסרטן רוצה להתפשט בכל הגוף, אוקיי? עד כרגע, האדם כרגע חווה רצון לחיות, חווה רצון להיות בריא, חווה רצון הישרדותי שבגללו הוא רוצה שהילדים שלו יחיו, ושהוא, למה בן אדם לא רוצה שיפטרו אותו? זה אקט הישרדותי, כי אם יפטרו אותי, אני אוכל פחות לשרוד בעולם, ואני מאוד רוצה לשרוד. מה אני אומר? אני אומר, תלך צעד אחד אחורה. אל תאחז ברצון לשרוד. תרצה לא לשרוד, תגיד, אני רוצה להתאבד כמו שאני רוצה לחיות. כאילו, שיהיה לך שווה, שזה לא ילחיץ אותך כל כך, מה אתה כל כך לחוץ? אתה כרגע חי זה טוב מאוד, תחיה, אתה לא רוצה שפטרו אותך, שלא יפטרו אותך, אבל תבין שזה לא באמת משנה. את יכולה לשאול איך אני מצליחה להבין את זה יותר טוב, אבל את מבינה מה אני מתכוון? כן, איך אני מצליחה להבין את זה? רגע, שנייה, אם אתה לדוגמה רוצה למות כמו שאתה רוצה לחיות, ומגלים לך שאתה חולה סרטן, אז קודם כל אתה לא נלחץ, אז אני אמות, מה לחוץ? בן אדם, ואז יכול להיות שאתה רואים לך, אתה לא חולה סרטן, אתה נלחץ. מה, אני סוף צריך לחיות פה עוד 30 שנה, עוד 40 שנה, נלחץ. אוקיי? עכשיו, זכותך להגיד, אוקיי, מה אני רוצה עכשיו? לחיות או למות, לאיזה צד אני רוצה ללחץ? זאת אומרת, אני רוצה לחיות, אז אני אעשה טיפולים כימותרפיים. יש לדוגמה אנשים, נגיד, שהם בהוספיס, שהם לא רוצים, אומר, לא, אני רוצה ככה עד הסוף. אין לי, אל תעשה לי טיפולים. איך שזה, אני רוצה להישאר ולמות. נכון? יש לך בחירה. אתה יכול לבחור. הרעיון שלי זה שבכל תחום ותחום. תמשיכי לרצות זוגיות. למה? למה להמשיך לרצות זוגיות? כי את רוצה זוגיות, זו סיבה מספיק טובה. את יודעת למה את רוצה זוגיות? למה צריך לרצות זוגיות? כי את רוצה זוגיות. זו סיבה מספיק טובה. אני מבואסת מזה שאין לי זוגיות, כי אני רוצה זוגיות. למה אני רוצה זוגיות? כי ככה בא לי. זה לא צריך להסביר, כי אני רוצה משפחה. מה ביקשת? להסביר ולהסביר. כי עובדה שאת לא חווה את זה ככה. את לא חווה את זה ככה. את רוצה זוגיות כי את רוצה זוגיות? או את רוצה זוגיות כי את רוצה משפחה, כי את רוצה אהבה, כי את רוצה ילדים, כי את רוצה המשכיות, כי... מי התחיל להסביר? את. כי שאלת, ולמה את רוצה זה ולמה את רוצה זה? בתוכך. את באמת אומרת, אני רוצה זוגיות כי ככה בא לי, או כי ככה בא לי כי יש סיבות. ויש לזה סיבות? גם וגם. אז זהו שלא, בלי סיבות תרצי. תרצי זוג, תהיי מלך, תקשיבי, מלך אומר, אני רוצה כי ככה בא לי. הוא לא כפוף לאף אחד, אוקיי? נגיד לדוגמה שאת אלוהים. זאת אומרת, אני עכשיו רוצה משהו מסוים. למה את רוצה את זה? כי ככה בא לי. את לא כפופה לאיזה חוקיות. אין מישהו שמכריח אותך מה לעשות. אני רוצה זוגיות, כי אני אלוהים, ואני רוצה כי ככה בא לי. זה איך אתה יכול להגיד את הכדור? שלא אכפת לי שיהיה לי את זה. אבל אם אני רוצה זוגיות רק כי ככה בא לי, ובלי סיבה נוספת, אז זה גם לא משנה אם יהיה לי או לא. אם אני רוצה זוגיות בגלל סיבות, אז זה מאוד משנה לי אם יהיה לי או לא יהיה לי. אבל אם אני רוצה, אבל אם אני מבין שמצד האמת זה לא משנה אם יהיה לי זוגיות או לא. אז,
מצד אחד זה לא משנה לי, ואני רוצה זוגיות כי ככה בא לי. כמו משחק, את לא מבינה? דוגמה, נגיד שאת משחקת עם ילד קטן. בסדר? עכשיו, את יכולה לנצח אותו בכל שלב שאת רוצה, את יכולה לנצח אותו, נכון? עכשיו, איך את ולפעמים את מנצחת אותו ולפעמים לא, נכון? איך את מחליטה מתי לנצח אותו, מתי לא? לפי מה שבא לך. את יודעת שזה לא משנה אם נצחי אותו או לא. ואם הוא תמיד ינצח אותך, את תרגיש עירה? לא, זה שלי בכלל, אם אני רוצה בשנייה, נצח אותו. נכון? אבל, אז עכשיו, אז איך את מחליטה אם לנצח אותו או לא? לפי מה שבא לך. בא לי עכשיו לנצח אותו, בא לי לא לנצח אותו. פשוט זורמת, זה לא משנה לך. זה לא משנה. אה? כי זה לא משנה. נכון, קודם כל, אז ככה צריך לחוות את המציאות. צריך. איך? איך? על ידי שימוש בפה, מה שיש פה בשכל. אם תשתמשי בשכל שלך מספיק, שום דבר לא ישנה לך. אם תקחי דבר אחד ותשאלי את זה, אבל למה אני כל כך רוצה אותו? מה אני כל כך אובססיבית לחיות? למה אני כל כך אובססיבית לא לסבול? אז אני אסבול. אני אומר לך משהו, תקשיבי, מגיל אפס, חינכו את הבן אדם, אם תעשה ככה לא תסבול, אם תעשה ככה לא תסבול. בוא נגרום לך לא לסבול, הבודהיזם משחרר אותך מהסבל, אוקיי? חינכו אותך שלסבול זה רע. יש עולם מקביל ששם מחנכים אותך שלסבול זה טוב, שהם מנסים לסבול, הם לא מצליחים. אתה יודע, פה סובלים, בוא תלך לפה, פה תסבול. ואם אתה מצליח לסבול, אוי, איזה כיף אני סובל. רק ברצון, רק הרגילו אותך. לדוגמה, נגיד הדתיים, נגיד, אלה שמסגפים את עצמם, לא כולם. אם אתה מצליח לעשות סיגוף, אתה, אוי, איך אני שמח שצלחתי לסבול. נגיד לדוגמה, שנגיד בעניין דתי חושב שיש לו עבירות. עכשיו הוא רוצה לחפר על זה, אז יש דבר, נגיד, שנקרא גלגולי שלג. נגיד כמו הפקירים, שהוא יושב על מיטת מסמרים כדי לסבול. או היוגיסטים. הקדמונים, שהוא כאילו היה שם את הרגל שלו על נמלים כדי לסבול. הוא רוצה לסבול. ואם הוא סובל, הוא מרגיש התעוררות רוחנית. ואם הוא מצליח לסבול, אז הוא אומר, או, הצלחתי לסבול. ככה חנכו אותך. הנזירים לדוגמה, מחנכים אותו שזה טוב, או, הנה, הצלחת לסבול, הצלחת לכבוש את יצריך. מה זה לכבוש את יצריך? לסבול. אבל אם הוא מצליח לכבוש את יצריך, אם הוא רוצה משהו והוא לא עושה את זה, הוא שמח. אבל למה? צריך להיות טיפש. מה, לא הצלחת? לא, הנה, הצלחתי לסבול ונהניתי מזה. הגמלת של חינוך. כאילו, אל תהיה מנותק רגשית. אל תגיד, אני רק רוצה ליהנות. גם לסבול זה טוב. תצליח להתחבר, אל תגיד, החלק הזה של הרגשות הוא רע, והחלק הזה הוא טוב. תהנה גם לפחד, וגם לא לפחד. שניהם טובים. מה רע בכל כך בלפחד? אז אתה מפחד, מה קרה? לא קרה כלום. אז אתה שמח, מה קרה? זה לא משנה. ומתוך ההבנה, עכשיו זה פשוט בשכל פשוט, אם בנאדם משתמש בשכל מרגע, אבל למה אני כל כך רוצה שדווקא שלא יחב לי ראש? אז כואב ראש, אז כואב בסדר, זה לא משנה. תביני, במציאות האמיתית, אנחנו כרגע חיים בעולם מסוים, שבו הבנאדם חונך בצורה מסוימת, מגיל אפס. מחנכים אותך, אם אתה חולה זה גרוע, אוקיי? כל הסיפור. אבל אם אתה... מפעיל את השכל רגע, מנסה לצאת מהקיבעון המחשבתי, אז מה אם כולם אמרו שזה טוב וזה רע? מי אמר את זה? למה אני כל כך אובססיבית להמשכיות? מי אמר צריך המשכיות? כן, נגיד את הכלב הזה לדוגמה, הוא מחפש תכלית בחיים. שאת אומרת, אני מחפש את תכלית, הוא מחפש תכלית? לא, קחי פרפר, הוא מחפש תכלית? לא. למה את צריכה לחפש תכלית? קחי את העמוד הזה, הוא מחפש תכלית? הכיסא מחפש תכלית, למה דווקא את צריכה לחפש תכלית? כן, אנחנו החיה הנחותה ביקום. החיה הכי נחותה, הכי מסכנה ביקום, הכי אומללה זה הבן אדם. מכל הבחינות. הוא גם חושב שהוא חכם והוא גם הכי סובל. מכל הבחינות. החיות, חיות. נכון? פעם ראית ציפור שהיא מתלבטת, רגע, מה, למה באתי לעולם? מה אני צריכה לעשות? היא יפה בשמיים, נכון? אבל זה כולם ככה, הרוב זה נקרא הרוב הדומם. הדומם, הצומח, החי, כולם ככה. יש קומץ קטן של בני אדם, שכל, שכל יש לך, שכל כל כך גדול שרע לך, שאני מחפש את תכלית. למה את צריכה תכלית? אז מה הקטע של הבן אדם? מה הוא? סובל. אז עוד אני אקבל את זה שבאתי לסבול, ואני אבוא לסבול בכיף. אם את מקבל את זה שבאת לסבול, אז את לא סובלת. אוקיי. אני לא אמרתי שתקבלי את זה שבאת לסבול, אמרתי, תביני שיש פרספקטיבה נוספת. אם תשתמשי בשכל שלך, מה בן אדם בא לעשות פה? ליהנות. אתה חושב? אני יודע. שבן אדם בא לפה ליהנות, אבל הוא סובל, אתה אומר. אמרתי, מה הוא בא או מה הוא עושה? מי אמר לך את זה? תבדקי, מה התכלית? בוא תסביר לי, זה אתה אמורה פה. אז אני מסביר לך. אם תשאלי את עצמך לדוגמה מה התכלית אחרי... הבן אדם בא לפה ליהנות, לאכול, לשתות... לא, זה לא נקרא ליהנות. מה זה ליהנות? ליהנות פירושו, לחוות שתמיד טוב לו, זה נקרא ליהנות.